אנחנו עושים היום? אז ככה, היום פעם ראשונה, אחרי שכבר למדנו קצת את החלק, כמובן אין סוף, אין סוף, באמת אין סוף, אנחנו נעשה מה שנקרא בניין, לא יהיו הסברים, זה יהיה רק חצי שעה, את החצי השנייה אנחנו נעשה כבר דברים קצת יותר שנכין ועוצרים. אבל בחצי השעה הראשונה אנחנו עושים תרגול, אין לו עצירות. אנחנו בונים כמו פזמון כזה, שאז מפני זה אנחנו נדע לאן כבר הולכים, כי אנחנו חוזרים לאותו תנוחה, ואז מוסיפים עוד אחד. ממש כמו לבנות פזמון. אנחנו בבוקר, וזה מתחשב. כן, הכל בסדר, אני לא עושה חשבון, אני לא מתחשבת. אז כמו ריקוד. ממש ללכוד את התנוחות, לא מסבירים, בגלל זה אנחנו פותחים עיניים וגם מסתכלים, בדרך כלל גם עושים את זה ללא דיבורים. אני כן מדברת ואומרת, יד ימין, יד... כאילו בדרך כלל זה נקרא תרגול שקט, לא מדברים, רק פותחים עיניים ועושים. וזה שעה מלאה. אנחנו נעשה חצי שעה, בסדר? אני רואה שיש גם חבר'ה חדשים. בכל מקרה זה לא התנוחות הכי קשות, כאילו, אתם תזרמו בזה, כן? בסדר? וזה באמת נורא כיף, מאוד חשוב. הנשימה בתוך זה. כי בגלל שהתרגול הוא דינמי, כן? אם אנחנו לא מחלקים נכון את הנשימה, אז מתעייפים מהר, זה מעלה סיבולת, כן? אבל זה לא להיבהל מהמילה הזה, כאילו, זה יוגה, זה לא זומבה, כן? אפשר פה אולי. וזה באמת כיף, באמת רציתי לשים מוזיקה, אבל אין כבר זמן, אני שקט לזה. אז נתחיל בנשימה, וליצור את החיבור הפנימי שאנחנו צריכים. תזכרו כל הזמן את זה שאנחנו רוצים יוגה, לא רוצים משהו אחר, כן? ואז הדבר הכי חשוב זה החיבור הפנימי, לא הצורה של הדברים שאני עושה, אלא מה שקורה בפנים, כאילו מעבר לצורה. כן? והיום זה באמת כמו ריקוד, תזרמו בתוך, אל תנסו להבין, תזרמו, תעשו. כי באמת אנחנו לא לומדים היום, אנחנו עושים מה שלמדנו, אוספים את הכל בתוך חבילה ועושים את זה. בסדר? לעצום את העיניים, להביא את הקשר לנשימה. נתחיל להרגיש את הנשימה הזאת שמחממת את הגוף מבפנים, נרפה ונשחרר ונארגן מה שצריך לארגן. זה אומר שאנחנו מרפאים פנים, כתפיים, כל האזור של הגב. אבל עם השאיפה ועם הנשיפה, ככה לאט לאט, אנחנו מביאים את עצמנו במקום כזה מוחזק, כן? אנחנו מקרבים את הבטן לגב, יש איזושהי תחושה כזאת של התאפקות, כן? כמו שאנחנו רוצים ללכת לשירותים, ואז אין שירותים בסביבה, או משהו כזה נסגר בתוך האזור הזה המרכזי של הגוף. ואז תוך כדי נעביר את הידיים קדימה ואת הרגליים אחורה, ונחמם טיפה את הגב, כן? עם השאיפה נתחיל לקהל את הגב, ועם הנשיפה נארגן, ועם השאיפה לקמר. ולהגל חזרה. עוד פעם להגל, ואז אנחנו מתחילים להגדיל את התנועה. ולהגל חזרה. עוד פעם אחד לקהל. ולהגל, אני מחפש את הגב עגול, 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 הכי עגול. את הבטן הכי בפנים שאפשר. את הראש קצת בין הכתפיים, כמו חתול כועס כזה. ולהחזיק 1, 2, 3, נתחיל לנתק את הברכיים מהמזרן 5 סנטימטר, כן? ממש לנתק, תשאירו את הקריות של הרגליים על המזרן ולא את הגב של הרגל, שזה יותר קשה. תשימו לב שהידיים שלכם מתחת לכתפיים, כן? בדיוק מתחת לכתפיים. הראש משוחרר וכבד נופל למטה. שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה, נשיפה, ונתחיל לשלוח עקבים אחורה ולמטה וישבן למעלה. ואז אנחנו כבר נמצאים בתוך הכלב ולמטה, שואפים ונושפים, הגב מתארך, שאיפה, הראש כבד, נשיפה, הכתפיים רחוק מהאוזניים, 4 ו5, נסתכל קדימה ונלך צעד אחרי צעד עם הרגליים אל הידיים. נשאיר את הראש למטה, נרפה את הכל, את הכתפיים, את הראש, את הלשון, הכל. וחוליה אחרי חוליה, נטילה
ונשאר, אנחנו מצמידים לעמוד. קיבלתי. טוב מאוד. ונשאיר מרחק וכאן שוליים. בטן, כמו שאספנו, שם היא נשארת, כן? עם השאיפה הזאת, להאריך את הגב, להכניס את הבטן, כן? זה לא הכתפיים שעולים בידיים שעולות, אלא הגב שלי שמתארך. ואז נוציא אוויר וכך ידיים מרמזו. עם השאיפה נאריך גב, על קצות אצבעות והבטן פנימה, ניקח רגליים, נכון? נוריד פעם ראשונה ברכיים על המזרן ונלך לכובע. המרפקים צמודים אל הגוף, אנחנו יורדים עם החזה והסנטר. ואז אנחנו מחזיקים את זה, הטוסיק נשאר למעלה, כמו זמר של ברווז, שאיפה, נשיפה, ובשאיפה הבאה אנחנו מתגלג'ים על המזרן עד ששוכבים לנו על הבטן, הידיים נשארות מתחת לכתפיים, והגב של הרגל על המזרן, לגלגל כתפיים ולעלות קטן, לפתוח את החזה, ואני מנסה לשלוח את הכתפיים אחורה. ויורדים חזרה. ועוד פעם נגלגל כתפיים ולקרוב לקטן, נתחיל להתרומם לעמידת שש, נניח את הכריות של הרגליים, ננתק ברכיים ונשאר בתוך הכלב מביט למטה. 1, 2, 3, 4, 5, מבט קדימה, רגליים חוזרות אל הידיים בהליכה ובקפיצה. אתם תבחרו את המעברים. לשחרר את הראש, לפתוח כמו כנפיים אבל רק את הידיים לצדדים ולעלות חזרה למעלה. נשיפה, ידיים לצדדים, ואז לאט לאט הקצב קצת, אנחנו מגביהים, שאיפה זה לא טוב. נשיפה אל הרגליים. שאיפה גב מתארך, נשיפה קרוב אל הרצפה, לחמוק, קפצנו אחורה, לקפוך מרפקים. שאיפה כלב, ונשיפה אנחנו נשארים פעם אחת בשהייה, כן? הבטן פנימה, הגב ארוך, כתפיים רחוק מהאוזניים, אני שומע את הנשימה של עצמי, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה, נשיפה מבט קדימה, רגליים חוזרות אל הידיים והליכה בקפיצה, נשחרר את הראש, נפתח את הידיים רק דרך הצד ונעלה למעלה. נשיפה, ידיים בצדדים. עם השאיפה, זה לא טוב. עם הנשיפה אל הרגליים. עם השאיפה גב מתארך, נשיפה לאחורה, כשהתנועה גם לפקוף מרפקים, צמוד אל הגוף, כן. שאיפה, כלב מביט למעלה, ונשיפה לכלב מביט למטה. עוד פעם אחד נשאר, 1, 2, תפרסו את אצבעות של הידיים, מחליק לך מזרח, 3, 4, 5, מבט קדימה, רגליים חוזרות אל הידיים, לשחרר ראש ברכיים, לפתוח ידיים דרך הצד, זרועות או לא, ונשיפה, ידיים לצדדים, ואז עכשיו אני רק סופרת תנועות, כן, אתם תראו איך זה, אני סופרת בסנסקריט, שאקה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Samastiti. Eka. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Samastiti. Eka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. סמסטיטי, ידיים לצידי הגוף, להרגיע את הנשימה, לעצום את העיניים, כאילו להרגיש את החום שנוצר בגוף.
את הלב שפועל, ולקרוא ברכיים, שאיפה, זרועות, נשיפה אל הרגליים, שאיפה גב מתארך, הלכנו, קפצנו פה, לכפוף מרפקים, שאיפה, כלב מביט למעלה, נשיפה, כלב מביט למעלה. ניקח שאיפה ואת רגל ימין, נעביר קדימה לאט, ושתי כפות ידיים, ונעלה לווירבדרסנה סיבוב, לפתוח את הכתפיים, ידיים מעל הראש, הראש טיפה לאחורה, המבט לגדלים, הכתפיים יורדים, הרגל הקדמית כפופה ו90 מעלות, אחד, שתיים, שלוש, כדי שהרגל, כל הרגל תהיה במגע מהרצפה. 4, 5, עוד צעד אוויר, ידיים אל ימין, ימין אחורה, לכפוף מרפקים. שאיפה, כלב מביט למעלה. נשיפה, כלב מביט למעלה. שאיפה, שמאל, קדימה, לקחת אוויר כל הדרך, זרועות עולות. ונשארנו, נשחרר את הכתפיים, כן? שימו לב מה קורה ברגל האחורי, שכל כף רגל תהיה במגע מלאה עם המזרון. 2, 3, 4, עוד צעד אוויר, ידיים אל שמאל, שמאל אחורה, לכפוף לאט, אני שולט כל הזמן, נושם באותו קצב, שאיפה, נשיפה, שאיפה, ימין, חוזרת קדימה, זרועות עולות, לקחת אוויר כל הדרך. עכשיו אנחנו כבר פותחים את הגוף ולצד שמאל, כן? בווירבדרסנה 2, פיסוקים גדולים, יש המשך בין היד אחד ליד השנייה, זה רך ושקט בכתפיים, טוסיק בפנים, 2, 3, 4, 5, הוצאת אוויר, ידיים על ימין, ימין אחורה, לכפוף מרפקים, שאיפה, כלב מביט למעלה, נשיפה, כלב מביט למעלה, שאיפה ארוכה, לקחת אוויר כל הדרך, שמאל קדימה, זרועות, ולפתוח את הגוף שמאל, ימין, כן? שיש שקט בכתפיים, הרגל שקדימה פונה, כן? כפופה ב90 מעלות, תוריד את הרגליים. 2, יהיה לך יותר טוב. כן, כן. 3, 4, כפות ידיים כלפי מטה, כן? 5, הוצאת אוויר, ידיים על שמאל, שמאל אחורה, אנחנו לא ממהרים לירידה, לרדת מעט לשלוט. שאיפה, כלב מביט למעלה, ונשיפה, כלב מביט למטה, 3 נשימות ככה, 1, 2, 3, שאיפה, רגל ימין, חוזרת קדימה, חזרה, זרועות, זרועות. כבר הגוף נפתח אל צד שמאל, ווירבדרסנה 2. יד שמאל יורדת על רגל שמאל, יד ימין עולה, אנחנו מתארחים שמאל. 1, 2, 3, 4, 5, חזרה לווירבדרסנה. ואז הידיים באות אל ימין, ימין הולכת אחורה, לכפוף מרפקים, לאט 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 לרדת בשליטה. שאיפה, כלב מביט למעלה, נשיפה, כלב מביט למעלה. שאיפה, שמאל, קדימה, לקחת אוויר כל הדרך, זרועות עולות. לפתוח את הגוף על צד ימין, שאיפה יד ימין על רגל ימין, יד שמאל עולה ומתארכת אל צד ימין. שימו לב שהברך לא נופלת לכם, 2, שיש נשימה סבירה, כן? רצף, 3, עוד שאיפה, 4, 5, הוצאת אוויר, ידיים על שמאל, שמאל אחורה, לכפוף מרפקים, שאיפה, כלב מביט למטה, נשיפה, כלב מביט למטה, 2 נשימות, 1, 2, שאיפה, ימין קדימה, זרועות עולות, כל הדרך אני לוקח אוויר, לפתוח את הגוף, לא קרה. לפתוח, כן? יד שמאל יורדת על רגל שמאל, אנחנו כבר מתחילים להכיר לאן אנחנו הולכים, כן? את המקומות שאנחנו חוזרים. ואז עכשיו אנחנו לאט לאט
מיישרים את רגל ימין ויורדים עם יד ימין לכיוון רגל ימין, לא חובה להגיע לרגל, כן, יד שמאל מעל כתף שמאל לטריקונסנה, ושם אנחנו שועים. הגב נפתח, היא מונחת לאחורה, כאילו קדימה יש קיר, אחורה יש קיר. 2, 3, 4, ב5 בשאיפה כפפנו את רגל ימין, חזרנו לווירבהדרסנה, חזרה. עוד צעד תביא ידיים אל ימין, ימין אחורה, לקפוץ. שאיפה ודברמוקה, נשיפה, אדמוקה. שאיפה, שמאל וקדימה, זרועות לא. ואז כבר הגוף נפתח אל צד ימין, לפתוח ידיים. שאיפה יד ימין יורדת על רגל ימין, יד שמאל עולה. כבר בנשיפה אנחנו מחליפים, יד שמאל יורדת על רגל שמאל, יד ימין עולה מעל כתף ימין לטריקונסנה. הגב נפתח, היד מעל הכתף, יש שקט, כן? בפנים, בכתפיים, בגב. 2, 3, תעלה טיפה למעלה יותר, כדי שלא תכרוס בגב וברגליים. 4, 5, שאיפה, לעלות למעלה חזרה, לכפוף את רגל שמאל. עוד צעד תביא, ידיים אל שמאל, שמאל אחורה, לכפוף מרפקים. שאיפה, כלב מביט למעלה, ונשיפה כלב מביט למטה, שוב 3 נשימות. ושם, בזמן הזה אני מסביר, מרגיע. 1, 2, 3, שאיפה, רגל ימין, חוזרת קדימה, זרועות עולה. לפתוח את הגוף באמצע שמאל. שאיפה יד שמאל על רגל שמאל, יד ימין. נשיפה ליישר את רגל ימין, יד ימין יורדת על רגל ימין, יד שמאל. עכשיו שימו לב, אנחנו ממשיכים לכפוף את רגל ימין, היד בהמשך הרגל, כל הצד השמאלי שלי נפתח למעלה לארבע צ'נדרסנה, חצי יד. כל התנוחות אנחנו כבר מכירים אותן. שאיפה, נשיפה. שאיפה, אפילו קטן, לא חייבת להתיישר עד הסוף. נשיפה. עוד שאיפה 3, 4, 5, נסגור את הגוף, נוריד ידיים, נשלח את הרגל אחורה, נשלח את רגל שמאל אחורה ולכפוף מרפקים. שאיפה, כלב מביט למטה. נשיפה, כלב מביט למטה. שאיפה, שמאל, קדימה, זרועות עולות. ואז נפתח את הגוף על צד ימין. יד ימין יורדת על רגל ימין, יד שמאל עולה. להוציא אוויר לטריקונסנה, כן? יד שמאל על רגל שמאל, יד ימין עולה. ארבע צ'נדרסנה, יד שמאל בהמשך לרגל שמאל, שאיפה. ניתקתי את כל הצד הימני שלי מהריסה. 1, 2, 3, 4, 5, לסגור את האגן, להוריד את הרגל אחורה למטה רחוק, לקחת את הרגל השנייה לכפוף מרפקים. שאיפה, כלב מביט למעלה, נשיפה, כלב מביט למטה, 2 נשימות. 1, 2, מבט קדימה, רגל ימין, חוזרת קדימה, שאיפה ארוכה, זרועות עולות. לפתוח את הגוף אל צד שמאל, יד שמאל על רגל שמאל, יד ימין. עוד צעד תביא לטריקונסנה, כן? יד ימין על רגל ימין, יד שמאל. כבר כפפנו את הרגל, כבר עלינו לארבע צ'קרה. ואז עכשיו ולאט ובעדינות נכפוף את רגל שמאל וננסה לחבר יד שמאל ורגל שמאל. אם זה לא ילך לי, אז אני אשאר בלי לחבר. בסדר? ברגע שכיווננו, אנחנו מביאים את דפיקה של הברך כלפי מעלה. אז הגוף נפתח לתיקה. שאיפה. פעם ראשונים היד ה... כן, ונשיפה. שאיפה. לא נראה, תעשו את זה ככה לאט, לא מהר. נשיפה. הנה, עוד זה לא מגיע. הנה, זה בא. ככה, תפסיק את היד שלי. עוד שאיפה. נשיפה, נשחרר, נוריד יד, נוריד רגל אחורה, נוריד את הרגל השנייה אחורה, צ'טורנגה, לכפוף. שאיפה, כלב מביט למעלה,
וכלב מביט למטה. כמובן שאם מישהו מתעייף מרגיש שלא יכול יותר, לעצור, כן? שאיפה, רגל שמאל, והקדימה, זה לא אותו לא. לפתוח את הגוף על צד ימין. ליד ימין על רגל ימין, יד שמאל. עוד צעד תעביר לטריקונסנה, יד שמאל על רגל שמאל. אנחנו הולכים לארבע צ'נדרה, יד ימין ברגל ימין עולים. ואז אני מחפש את החיבור של היד והרגל לאט, לאט, לאט. אם זה לא ילך לי, אז אני אשאר ללא חיבור. הכל בסדר. שאיפה, נשיפה. עשיתי ביד שלי. שאיפה, נשיפה. עוד שאיפה. נשיפה, הרגל ירדה אחורה, ידיים ירדו, שמאל הלכה אחורה, צ'טורנגה, לקפוץ מרפקים. שאיפה כלב מביט למעלה, ונשיפה כלב מביט למטה, הכל בסדר? כן? שואפים, 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה, רגל ימין, חוזרת קדימה, זרועות קדימה. לפתוח את הגוף לצד שמאל, יד שמאל על רגל שמאל, יד ימין עולה. עוד צעד תביר, אנחנו כבר הולכים עם היד מעבר לרגל, הלכנו לארבע צ'נדרה. חיברנו יד ברגל או לא חיברנו. גם אם חיברנו וגם אם לא חיברנו, אנחנו כופפים את רגל ימין, ומבפנים מביאים את רגל שמאל, קדימה, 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 עד שאני יורד לקומה ראשונה. כן? טוב מאוד. אז כאן אפשר להחזיק את הרגל, אפשר לא להחזיק את הרגל, מה שמתאים לי, כן? 1, טוסיק למעלה בכל מצב. 2, אפשר ידיים על המזרן. 3, 4, 5, הרגל תלך אחורה. מימין תלך אחורה, לקפוץ מרפקים. שאיפה, כלב מביט למעלה, נשיפה, כלב מביט למעלה. ושאיפה, שמאל והקדימה, זרועות עולות. אתם נשמים? לפתוח את הידיים, להוריד את יד ימין על רגל ימין, יד שמאל. עוד צעד תביר, אנחנו כבר הולכים לארבע צ'נדרה, יד שמאל, רגל שמאל. עלינו למעלה, רגל ימין ויד ימין מתחברים. ואז אנחנו באים, קדימה, קדימה ולמטה, למטה, למטה, התיישבנו. טוסיק לא יורד, ידיים יכולות להיות שם. 1, כן. 2, 3, 4, והרגל תלך אחורה. ימין תלך אחורה. לקפוץ מרפקים. שאיפה, כלב מביט למעלה, עוד סיבוב אחד. כלב מביט למטה להוריד רגע את הברכיים, ישבן על העקבים, ידיים אחורה. רגע אחד, מצח על הברכיים. 1, 2, 3, 4, תסבירו את הנשימה, נשאר לנו בסיבוב אחרון כדי להגיע לישיבה. 5, הידיים באות קדימה, עברנו לעמדה 6, עברנו לכלב מביט למטה, ניישר חובה. שאיפה, רגל ימין, קדימה, זרועות עולות. לפתוח את הגוף ולצד שמאל. להוריד את יד שמאל על רגל שמאל, יד. כבר אנחנו הולכים לארבע צ'נדרה, כן? יד יורדת, צד שמאל מתנתק, חיברנו יד ורגל. לאט לאט הגוף כבר מתחיל לרדת למטה. אני מיישר את הרגל, ואז עכשיו כן הנחנו את הדוסיק, סוף. ליישר את הרגל ימין, בלי שהגב שלי תברח לאחור, עם שתי ידיים אנחנו ניקח את הרגל שמאל לכיוון הגוף. 1, 2, שימו לב שהכתפיים לא באים ככה לאוזניים, וכאן שאנחנו כבר קצת יושבים, נסביר את הנשימה. 3, 4, 5, נחזיק את יד ימין מחוץ לרגל השמאלית, ניקח את הרגל ככה צד ימין,
נפתח את יד שמאל אחורה, נשמור על הבחור. 1, 2, 3, 4, ו5 נוריד את היד רגע אחד, נניח את הרגל כבר מעבר לירך ימין, כל הרגל שלוחה, תדפוק את הרגל ימין על צד שמאל. ואז אני פותח את החזה ומסתכל על הכתף השמאלי שלי. לאחר מזה, הזרוע הימני לוחצת על ירך שמאל, ואז אני גם מתארך גב ארוך, כן? הרגל ממש עומדת. שאיפה, ושאיפה. להסתכל על הכתף השמאלי, שאיפה, כן, ואיפה נשימה? נשיפה. עוד שאיפה. נשיפה, נשיפה, נחזור לישיבה. וכבר שאנחנו במצב הזה, נניח אם אני אוכל, ברך מעל ברך, ואם אני לא אוכל, אז אני אשב עם רגליים מסוכלות, כן? ואנחנו יכולים ברך מעל ברך ולקרב את העקבים אל צידי האגן. להחזיק את הגב של הרגל, לקחת שאיפה לפתוח את החזה, ובהוצאת אוויר ככה בגב עגול, אנחנו עוטפים את הירכיים, כן? ומורידים את הראש או את הסנטר לכיוון הברכיים. הגב מתעגל, הבטן נדחסת עם הברכיים, ככה נכנסת פנימה. שאיפה, ככה בדיוק, סיכוי, כן? קח את הידיים לצדדים, תוריד את הראש ונעגל את הגב, בסדר? נשיפה. שאיפה, ממש תעגלו את הגב ותנצלו את הזמן הזה מהרפות ולנגד. עוד שאיפה. נשיפה נתחיל ליישר את הגב, לאט לאט. ואז ניישר קודם את הרגל העליונה, לאחר מזה את הרגל התחתונה. לאט להתגלגל לאחורה, כן, עם האגן, להחזיק בטן בפנים, ואז משחרר ידיים ורגליים, גב ארוך, בטן פנימה, כתפיים שקטים. 1, 2, 3, 4, ואנחנו הולכים לעשות מעבר לאחורה שאנחנו למדנו, סיכול של הרגליים, ידיים לצדדים, להעביר משקל, אבל רגל אחרי רגל, כן? לדפוק מרפקים, שאיפה, קרן מביט למעלה, קרן מביט למטה, אנחנו הולכים לעובר לפני שאנחנו עושים את כל הסיבוב לצד שני. קחו את הידיים אחורה, תניחו את המצח על הרצפה, להסדיר את הנשימה לאט, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה, נשיפה, חזרנו לעמידת שנייה ברגל משכנים, לעלות את הרגל, עד אני לפתוח את הגב. לקחת שאיפה להביא את רגל שמאל, קדימה, זרום תמונות, אני כבר הולך, ככה זורם, תפתוח את הידיים לצדדים. להוריד את יד ימין על רגל ימין, יד שמאל. אנחנו כבר הולכים לארבע צ'נדרה, כן? יד שמאל, רגל שמאל, יד ימין, רגל ימין עולים, דיברנו. לאט לאט, לדפוק את רגל שמאל, אני מביא את הרגל קדימה, יורד, ונוחת בשקט על הרצפה, ליישר את רגל שמאל, שתי ידיים על כף רגל ימין, ואז זאת הרגל שבאה אל הגוף, כן, אבל הגב לא הולכת לשם, אם כן, אז עדיף פחות, בסדר? שאיפה, בדיוק, להלכות את כתפיים, נשיפה, ואם אני צריך כפוף, אז כפוף. שאיפה, בדיוק, תחבקים ותקרבי את הרגל. עוד שאיפה, נשיפה נחליף ידיים, ואז יד שמאל תבוא לקשת החיצונית, נמשוך את הרגל שמאל, נתחיל ליצור כבר פיתול, נפתח את יד ימין מאחורינו, כן? הגב כאילו נכנס למקל מטאטא בתוכה. שאיפה, נשיפה. המבט אל הכתף הימני, שאיפה, נשיפה, והשאיפה הבאה, נחזור, נניח כבר את כל כף רגל מעבר לירך שמאל, כן, ממש להדביק אותה. ואז אנחנו קודם כל מסתכלים על הכתף הימני ופותחים את החזה. לאחר מזה, היד שלי נכנסת מעבר לירך
ולוחצת, כן? ובתוך הפיתול יש התארכות אינסופית של הגב כלפי מעלה, כן? יד ימין דוחפת את המזרן, יד שמאל לוחצת על הירך ומתנגדת אליה, ואז זה מה שנוצר. גם את הפיתול וגם את ההתארכות. זה כמו השרשרת של DNA, כן? שמתגלגלת מפני עצמה, מסביב עצמה, וגם גודלת למעלה, אין לה סוף. גם לזה אין סוף. שאיפה, נשיפה. עוד שאיפה, נשיפה. עוד שאיפה, נשיפה ונחזור חזרה. רגל, ברך מעל ברך, או לשבת ברגליים מסוכלות אם אי אפשר לשבת. כן? אז לקרב את העקבים על צידי האגן, להוריד טוסיקים למטה, להחזיק את הגב של הרגל, לקחת שאיפה, ואז אנחנו מתחילים לעטוף את הירכיים ככה בכיף, לעגל את הגב, לשחרר את הראש, ולקרב את הסנטר ולחזור. 1, 2, 3, 4, 5 שאיפה, נתחיל ליישר את הגב קודם כל, אחר כך את הרגל העליונה. לאחר מזה להתגלגל לאחורה ואז את הרגל התחתונה. ולנעמה נעלה ישר רגליים, ידיים להרפות כתפיים. אם אני מרגיש שקשה לי, תניח את הרגליים על הרצפה. בסדר? 1, שהגב לא תיפול לי למטה. 2, שהבטן תהיה צמודה לי אל הגב. 3, 4, ואז אני מעביר את המשקל קדימה, כן? לסכם רגליים. ידיים, ואז זה באה תנופה, כדי שאני אוכל להעביר את הרגליים, נכון, לדפוק מהפלטים. שאיפה, כלב מביט למעלה, וכלב מביט למטה נוריד ברכיים, נפתח את הרגליים, להניח את הידיים שלנו בתוך לכיוון העקבים, נוריד את הראש, כמה שיותר תכניס את הכתפיים בפנים, ישבן קרוב אל העקבים, שקט. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה, נשיפה. והשאיפה הבאה, נתחיל לצאת משם, ניקח את הידיים רחוק יותר וקדימה, נוריד את החזה על הרצפה ואת הסנטר, נתחיל את זה קצת למעלה. 1, 2, 3, 4, ואז נתגלש על המזרן עד שאנחנו שוכבים הלאה. ניקח את הידיים מאחורי הגב, הרגליים צמודות, כן? הידיים מאחורי הגב, נצמיד אצבעות של הידיים. ואז לאט לאט, אחרי שהצלבנו את האצבעות, נתחיל לפתוח את החזה, לגלגל את הכתפיים ולעלות. 1, 2, 3, 4, ו5, נשחרר. רגע אחד ניתן לידיים לשקוע ככה כלפי מטה, לכתפיים ליפול, לצידי הגוף, את הראש שלך לצדדים, שאיפה, נשיפה. נקפוף את הרגל ימין, כן, שהברך ככה קרובה אל צד ימין שלנו, הרגל כתופה, הידיים כתופות, רגע אחד נשאר כאן, נרגיש את עצמות האגן, צמודים אל המזרן, שאיפה, נשיפה, שאיפה, כמה שיותר אני מצמיד הגן, נשיפה. אז נתחיל ליישר את הרגל, כן? ליישר אותה. איפה שהיא, ליישר אותה. היא נשארת אל הצד, ואז היא מטיילת לקצה הימני של המזרן, לכיוון היד הימני, כן? לא נורא אם אני פוגש אחר, הרגל אחרת, הכל בסדר, כן? ואז אולי היד מתחברת לרגל, אני נשאר לי כך ושוחר ככה בכן. שעצמות האגן צמידים אל המזרן כמה שיותר. שאיפה, נשיפה, שאיפה, בסדר? נשיפה. עוד
שאיפה. נשיפה, רגע תישאר. הידיים חוזרות חזרה מאחורי הגב, כן? נצליב אצבעות של הידיים, עוד פעם, תשאירי את הרגל. ואז עכשיו, ככה, כמו שאנחנו, כן? אנחנו מתחילים להתגלגל על הכתף השמאלית. להתגלגל, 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 עד שהגוף שלנו חוזר לגמרי. הידיים נפרדות, יד ימין כמו כזה פוזל של דיבה, הולכת מאחורה. ואני נשאר ככה וכן, כן? כמו דיבות. יפה, טוב מאוד. שאיפה. נשיפה. אוי אוי. שאיפה. נשיפה. לנשום וירידה. שאיפה. טוב מאוד. ולחזור להתגלגל חזרה על הכתף, לחזור ישיבה על הבטן, לזרוק את הרגל, אפשר להניע ככה את האגן מצד לצד, לעשות לנו. ואז עכשיו נכפוף את הרגל שמאל, כן? כמו שעשינו ימין, להשאיר את האגן צמוד ומקביל אל הרצפה. וכאן כבר רחבה, כי כבר רוצה. שאיפה. נשיפה. שאיפה, נשיפה ונתחיל ליישר את הרגל, כן? שימו לב שאתם נשארים כמה שיותר עם עצמות האגן צמודים אל הרצפה. זה אומר שאם אני צריך לפתוח פחות את הרגל כי האגן שלי מתגלגל, אז אני אפתח פחות. ואז הרגל מטיילת לקצה השמאלי של המזרן, מחפשת להתחבר לי אל הרגל. איפה שאני יכולה. ואם אני צריכה להישאר עם רגל תקופה, אז נשארתי ורציתי את הרגל. שאיפה, נשיפה, כל כך רגל שלי דורכת על הרצפה, בדיוק. שאיפה, שאיפה, ואז הידיים באות מאחורי הגב, כן, אנחנו מצליבים אצבעות של הידיים. מתחילים להתגלגל על הכתף, ימני עכשיו, גלגול, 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 עד שאני שוכב לי על הגב, משחרר את הידיים, כן, ואז שומר את היד החופשייה ככה לאחורה כמו דיבה, כן, ושאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. עוד שאיפה, נשיפה, ובשאיפה הבאה אנחנו חוזרים, מתגלגלים חזרה, שוכבים על הבטן, ואני יצאת את האגן, תנו לכתפיים ככה ליפול, לצידי הגוף, ממש בעקבות הידיים, הכתפיים נופלים, תבקש את הראש לצד. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. עוד שאיפה, ולפני שכולנו נרדם, נביא את הידיים צמוד אל הכתפה. נכניס את הכריות של הרגליים, המרפקים צמודים, אנחנו מתחילים ללחוץ על המזרן, ליישר חזרה את הרגליים, לכלב לריב. ולמתוח טוב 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 את הגב עכשיו. 1, 2, 3, 4, וניקח את הרגל ימין שלנו למעלה. ניקח את הרגל ימין כמה שיותר אל הצד השמאלי כשהיא כפופה, ונכניס את הראש מתחת לבית שפט ימין. כך אנחנו מתחילים לפתוח את הירך. 1, הפיקה של הברך למעלה, והרגל יורדת, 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 שמאל. 2, מעולה, 3, עוד שאיפה. 4, 5, נחזיר את הרגל אל המרכז בלי להוריד אותה, ואז נביא אותה פנימה וקדימה, לקדמת המזרן, לתנוחת היונה. זה אומר שהכף רגל הימנית יהיה צמוד, סמוך אל כף יד שמאל. כן? עכשיו, יכול להיות שאני לא יוכל לשבת כך, כן? אז אני אשב כך, בסדר? מי שכן כבר יכול לשבת בתוך התנוחה, רגל שמאל נכנסת בפנים והולכת אחורה
כמה שאפשר, כן? אני יכול גם לקרב את הרגל הקדמי יותר לפופי, בסדר? הישיבה הזאת היא הרבה יותר קשה מאשר זה. שתי הווריאציות הן בסדר גמור, כן? וגם זה. מה שחשוב זה שהרגל האחורי, אם אני כבר בתוך התנועה, אני שולח אחורה. ואז הידיים עוד פעם באות מאחורי הגב, נצליב אצבעות של הידיים, ונפתח את החזה למעלה. אם אני לא יכול שתי ידיים, אז אחד יהיה על המזרן, כן? ואני אריך את הגב ככה, בסדר? שאיפה, עדיף שתניח את הידיים, ותנסה ליישר את הגב שלך. נשיפה. להפסיק, לגלגל כתפיים אחורה, עוד שאיפה. ואז אנחנו מתחילים ככה עם האורך הזה, לקפוק קדימה ולרדת. ואז הידיים מאוד לפעמים, אנחנו מורידים ראש ולפנים נצח. ולפנים. שאיפה. נשיפה. כן, בדיוק, זה במרכז, כן? שאיפה. תנסו לראות את עצמכם ולבדוק אם בדיוק באמת אתם במרכז, או לראות איך אני יכול לסדר שאני כן אהיה במרכז, בעצמות האגן שלי תהיו למטה, כן? שאיפה, כואב, אתם יודעים לך חזקה. שאיפה, מעולה, להישאר רוצה בתוכה מצוינת, הבוקר. שאיפה, נשיפה, קחו את היד השמאלי שלכם מתחת לבית שכי ימין ואת יד ימין מעל זרוע שמאל, את הלחי השמאלי אל צד ימין, כן? ממש להישאר שם. כן, ממש להישאר על הכתוב. שאיפה, נשיפה, שאיפה, בדיוק, עכשיו הזאת, בדיוק, מעולה, כן? נשיפה, להיות, שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה, ואז נתחיל לצאת, להוציא את היד חזרה, להעביר את הידיים לצדדים של המזרן, ללחוץ עם האצבעות, להתחיל ליישר את הרגליים למעלה, להעביר את המשקל אחורה, שתי רגליים ישרות והראש יורד, כן? פעם אנחנו נשארים. 1, 2, משקל אחורה, אחורה, אחורה. 3, 4, ו5 לקחנו רגל אחורה חזרה, נתחיל קצת להזיז את הרגליים, להרים ולהוריד עקבים. כפיפה, פשיטה, עדין ושקט. כפיפה, פשיטה. כפיפה, פשיטה. ואז עכשיו זה התור של רגל שמאל. רגל שמאל עולה למעלה, כן? ואז אנחנו כופפים את רגל שמאל לצד ימין. בדיוק. כמה שיותר לפתוח, כן? שהאגן שלי תפתח. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד שאיפה. נשיפה, רגל חוזרת אל המרכז וקדימה לקדמת המזרן, כף רגל שמאל סמוך לכף יד ימין, כן? או את הווריאציה שהיא יותר נכונה לי. ואז לקחת את הרגל ימין אחורה כמה שאפשר. אולי אני אשאר כאן. אם אני אוכל, אני אקח את הידיים מאחורי הגב, נצליב אצבעות, ואז נפתח את החזה. אם לא, הידיים נשארות על המזרן, מגלגל כתפיים אחורה, ובדיוק, לפתוח את החזה. סמיילי, כן? לחייך. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה, וגם אני עם ידיים קשורות, וגם אם לא, אנחנו מתחילים לרדת, ואז הידיים מאוד מצלמים, הגוף מוצמד של המזרן. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה,
נשיפה. אנחנו ניקח את יד ימין מתחת לבית שכי שמאל, ואז את זרוע שמאל מעל ימין, ככה אנחנו מעמיקים את התנוחה. שאיפה. במרכז. בדיוק, תכניסי טוב את הכתף, בדיוק. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד שאיפה. נשיפה. נוציא את היד, נביא את הידיים צמוד אל הצדדים של המגרש, נכניס את כרית שומרי לימין, ניישר את הרגליים, כל המשקל עובר לאחורה, להרפות את הראש, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד שאיפה והרגל הולכת אחורה, כפיפה פשיטה. להרים ולהוריד את הכתפיים מסף, לשחרר את הרגליים, אחד אחרי השנייה. ואז נסתכל קדימה, נלך עם הרגליים אל הידיים, נניח את הישבן על המגרש, נתיישב, ומישיבה נעבור לשכיבה על הגב, שהרגליים נשארות ככה עומדות, כן? מגבילות ברוחב האגן. יורדים, עד השכיבה על הגב. ואז אנחנו הולכים לגשר קטן, נעשה תודה באסרה. הישבן עולה, הידיים נכנסות מתחת לישבן, לקלף את הגב, עד שנשאר על הכתפיים שלי. בדיוק. ושחרר תפסיק לעבוד עם הרגליים, להפעיל את השרירים. כן? שאיפה, תבדקו ככה שישבן כזה דווקא כמו שאנחנו לא רוצים שהוא יהיה, כן? אבל ככה צריך להיות, כי אנחנו רוצים ללמוד לעבוד עם השרירים של הרגליים. שאיפה, ולהפריד תנועות בגוף, כן? נשיפה, להפריד בין קבוצות שרירים. שאיפה, נשיפה. ניקח את הידיים לאחור, נתמתח ככה בכיף. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. ונרד בירידה איטית, אני מרגיש את הגב מהחוליה העליונה עד החוליה האחרונה, איך אני מניע. תפתח את הידיים לצדדים, הברכיים כמו שהן נופלות ככה שהן נפרדות אחד מהשנייה אל צד ימין, כן? אל צד ימין, שתיהן ימין, אבל נפרדות אחד מהשנייה, לא דווקא אחד מעל, אחד רחוקה מהשנייה, כן? יש מרחק ביניהם, כן, בדיוק, מעולה. הראש תלך אל הצד השני, וגם את יד ימין שלי אני אקח לכיוון של הכתף השמאלי, כן? בדיוק, ממש פיתול עם כל הגוף. יופי. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד שאיפה. נשיפה. ונחזור חזרה למרכז. נחליף את הכיוון של הרגליים, ניתן להם ליפול ככה שהן מופרדות אחד מהשנייה שמאל. אז את הראש ואת יד שמאל ניקח אל כיוון כתף ימין. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. בשאיפה הבאה אנחנו מתרוממים וחוזרים. ניישר את הרגליים, חזרה למזרח. נשכב רגע אחד על הגב, תרגיש את הגוף עכשיו, את החום שנמצא בפנים. את האנרגיה ככה שזורמת, ולאט לאט נתחיל לעבור לכפות, נתחיל לקחת את הרגליים למעלה, לעבור לעמידת נס, נספיק את הגב עם הידיים, לסגור את המרפקים ברוחב המרפקים, והכל נראה, יש תחושה כזה שהכל בסדר ככה בפנים, משקט וטוב, נקשיב לנשימה.
שאיפה. נשיפה. עכשיו לשחרר את המתח הרגליים, המתקים שלך באוויר, כן? נכניס אותם, בינתיים זה המקום. הכל בסדר, יהיה, אל תדע. שאיפה, אבל לשחרר לחץ, כן? לעבוד בעוצמה, אבל בלי לחץ. עם נשימה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה רגליים ככה צומחות למעלה. שאיפה. נשיפה ולמחרשה. אנחנו עוד לא רגליים סגולות. אנחנו רוצים להגיע עם האצבעות שלנו לרצפה. להצמיד אצבעות של הידיים, יד וידיים. שאיפה. נשיפה. שאיפה. להצמיד. נשיפה. שאיפה. נשיפה. נפתח את הברכיים, תראה, כן, כדי לחץ. לצידי האוזניים, לחבק את הברכיים. בסדר? לפתוח, ואז אני עושה לי חיבוק מלמעלה אל הברכיים, חיבוקי. ככה אני מצמיד טוב את הברכיים אל האוזניים. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד שאיפה. נשיפה ליישר את הרגליים, נפתח בידיים לצדדים, ולאט להתגלגל חזרה אל המזרח. לקרב ירכיים אל בית חזה, להסתובב דרך צד ימין, חזרה לישיבה. ואז מי שיכול יושב בלוטוס, איזושהי ישיבה שנוחה, כן? מחפש ישיבה שנוחה. אנחנו משתמשים באגודל, באצבע הזה. הם סוגרים לנו את הנפיליים של האף. אנחנו עושים תרגול של נשימה, כן? שאנחנו פותחים את הסתימות של דרכי הנשימה, כן? אז ככה. קודם כל אנחנו לוקחים שסוגרים את נחיר שמאל, אל ימין, לוקחים שאיפה דרך נחיר שמאל, סוגרים את האף, עוצרים את הנשימה, כן? 5 שניות, פותחים נחיר ימין, מוציאים. ואז אני אזכור, ואז אתם תעשו את זה לפי הקצב. עוצמים עיניים, הבטן פנימה כל הזמן, היא לא יוצאת החוצה לרגע אחד, יכול להיות שתרגישו סחרחורת. אם מרגישים סחרחורת, אז לפתוח ולנוע. בסדר? אנחנו מתחילים לעצום עיניים, לקחת שאיפה, לסגור, לעצום נשימה, להוציא לאט דרך נחיר ימין. לקחת שאיפה דרך נחיר ימין, לסגור, לעצום נשימה, ולהוציא דרך שמאל. לקחת שאיפה דרך שמאל, לעצום נשימה בטן פנימה, דרך נחיר ימין. עוד פעם אחד ימין, לסגור, שמאל. אנחנו עושים את זה מהר יותר. שאיפה, שמאל, לסגור, להוציא ימין. שאיפה ימין, לסגור, שמאל, שמאל, לסגור, ימין. פעם אחרונה זה עצירת נשימה מאוד ארוכה. לקחת שאיפה ימין, לסגור אותה, לעצור נשימה.
את הידיים, לפתוח את הפה, להוציא אוויר ולעבור לשכבה. למה שמתרחש עכשיו בתוך הגוף, להתפזר את החלקים הפשוטים והפנימיים, תמלאו אותם עם האוויר הנקי ואת האנרגיה החיובית שאתם שואפים פנימה. כשאתם מוציאים אוויר, אז תוציאו כל מה שמפריע לכם חוצה. וישרו את הרגליים, כן? תשימו את הרגליים על הנגרם ושתירה מלאה. ואז התהליך הזאת של ניקיון מתחילה ומערערת וממשיכה. גם לאחר תרגול במשך היום. אנחנו ממשיכים להרגיש את התוצאות של מה שעשינו ככה על הבוקר. לאט לאט, בתחושה של שקט פנימי ודממה. האווירה הזאת ממלאה את כל מתחילה מהרבדים הכי עמוקים, ככה מבפנים, כמו גלים קטן, מתחילה לצמוח ולהתפזר. ואז אנחנו עוברים ככה, שכבה אחרי שכבה, כתפות. אנחנו עוברים דרך העצמות. אנחנו עוברים דרך האיברים שנעשים שקטים. אנחנו עוברים דרך השרירים והמפרקים שנפים ונעשים שקטים. אנחנו עוברים על שכבת האור שלנו מבפנים החוצה. השקט פולטת ככה נפלטת החוצה ועוטפת גם את הגוף מבחוץ כמו רוח. אנחנו נמצאים בתוך הרוח הזאת, החמימה שעוטפת ושומרת עלינו, חלקת. התחושה הזו שאנחנו מלכתים כלפי מעלה בתוך הרוח. חם ונעים בתוך בפנים. בתוך הרוח חזרה, פני הרוח, על המזרח שלנו, בתוך החיים שלנו, בתוך השגרה של החכה, והתחושה היא משונה והיא אחרת. עבורה מתפוגגת, אבל התחושה נשארת. ואז ככה להרגע, הגוף מתחיל לזוז חזרה. כאילו עכשיו הוא יתעורר מהלילה, מהמנוחה. אז אנחנו מתחילים להניח חלק אחריכם את הידיים ואת הרגליים, ואולי את הראש, ככה מצד לצד, מכתף ימין, לכתוצה, וימין, ושמאל. ניקח את הידיים מאחורי הראש, ונמתח את הגוף כזה טוב, בלי קצה לקצה. נתיקה טובה, לפתוח, כן, ממש ליצור מתח ולשחרר ולקרב את הברכיים ולחזק. לחבק את הברכיים, קצת תנועה מעגלית, שכבת קו, עוד טיב הניצבים, ככה קצר. ואז נתגלגל על צד ימין שלנו, נשאר בתוך התנוחה עוברית, לחבק את הברכיים, נכניס את הראש פנימה. נרגיש את המקום, כן? את התחושה הזאת שאנחנו בתוך הרוח הזאת נשארת, וזה ישמור עלינו לאורך כל היום. אנחנו מאורגנים.
נשב בישיבה זקופה, טובה, טובה, הכל בחול ושקט, מתח שאיפה, נגיד ידיים למעלה. נוציא אוויר, ידיים דרך המרקע, מתוך הלב, ראש וסמטה פנימה. תודה רבה.